חדש בשש פלוני. אנימציה חתרנית למבוגרים ולילדים גדולים. אנימציה. מי רואה אנימציה? פריצי, אנימציה. למרות שאני מדיפה את ברד פיט וזה וזה וזה. נתניה, תיאורים זה לילדים קטנים. אנימציה זה גולם פשוט. מה זה לא מוזכן? היום אנימציה זה הדבר למבוגרים כאילו? בטח, זה בגלל שהיום מבוגרים מתנהגים כמו ילדים בפיגור. כמו חננות. שחקים גיימבוי. נותנים על קורקינט. קוראים הארי פוטר המזוהם. רואים טלמניה. טלמניה מציגים עולם מחושב בפריק כזוי. Have a good time now. סדרות אנימציה חולות במיוחד. מדי יום ב-6 פלוס בשעה 8:20. היום ילדים מתבגרים מה זה מהר?